אז מה הטעות הגדולה שנשים עושות שהן נדלקות על מישהו בהתחלת היחסים? יש לך איזו נטייה להיות מאוד נחמדה, אבל את אומרת, זה לא ככה. אני רוצה לשאול מה שלמה, אז מה העניינים מה שלומך? אני קצת עסוק כרגע, אני בעבודה בדיוק, יש לי מבחן לעשות, יש לי זה. לא, לא נורא, הכל בסדר, ואז עוד שעתיים, עוד שלוש שעות, את שאלת אותו, נו, איך היה? איך היה בעבודה? איך היה את כאילו אומרת לעצמך? אני בעצם מתעניינת בו. אני אישה טובה, אני מראה לו שאכפת לי. לא. הוא אמר לך שאין לו זמן בשבילך, ואת מנסה להתחנן ליחס ממנו. זאת האמת, אז תשימי לב, ובמקרה הזה פשוט הוא יכתוב לך, כן, סיימתי את העבודה, מה העניינים? תגיד לו, שמחה שסיימת. בלי שום מילה נוספת, ואז את מרגישה אי נוחות. מה, אני לא אומרת לו, בוא ניפגש? מה, אני לא אומרת לו, איך היה? מה, אני לא אישה טובה? לא, הוא קבע שהוא הולך, הוא קבע שהוא מפסיק את הזמן איתך ועושה משהו אחר. אז איך יכול להיות שיד זאת שעכשיו מבקשת עוד זמן? זה בגלל שאת מרגישה לא מספיק רצויה והפעולה שלך היא סוג של לרדוף. את מוכרת לעצמך סיפור אחר. אז את תרדפי, תהיי מסוגלת להיות במקום שאומר, כמו שהוא אומר בוקר טוב, את אומרת לו תודה, איזה כיף לשמוע ממך בוקר טוב. וכשהוא אומר, התפניתי מה שלומך, מצוין. אם יש לך מה להציע, הוא יציע. תישארי במצוין הזה, את אומרת, לא, מי שבסדר אומר משהו, אם אני לא אציע, אם אני לא אבקש, הוא ייעלם. לא, הוא לא ייעלם, מי שיעלם זה מי שלא רוצה, גם הוא רוצה. אז תישארי בציר הכוח שלך, ציר הכוח, זה לא השאלה הפתוחה הזאת. אז מה שלומך, מה היה? אתם לא יוצאים 20 שנה, לא. גם אם אתם יוצאים 20 שנה, זה לא נכון. כלומר, שימי לב לנטייה הזאת שלך, שאת מרגישה קצת חוזר ביטחון, להמשיך את השיחה, ליצור קשר, לבקש עוד, להתעניין. זה לא כי את נחמדה וטובה, זה כי את רוצה לרצות כדי לקבל עוד. אז תעצרי את המקום הזה ותלמדי להיות במקום שעונה את התשובה הקצרה הזאת. הכל בסדר. אז מה שלומך? אני סיימתי את ענייניי. הכל בסדר אצלי. ומה העניינים איתך? לא יודעת איזו תוכנית לערב. רוצה להיפגש איתי? או, שהוא יציע! שהוא יציע! אל תפחדי להישאר שם. אל תפחדי להישאר במקום המביך. אל תפחדי להשאיר אותו במקום שהוא צריך להגיד משהו אמיתי, ולא רק מה העניינים, ואת ישר, הכל בסדר וזה ומה שלומך. אוקיי, תלמדי להישאר שם. אני יודע שזה לא נוח, במיוחד שאני מרגישה קצת חדת נטישה, אבל זה המקום של ציר הכוח.